תמיד חלמתי לחזור לאיטליה. כבר שנים שאני רוצה למצוא את המעריי, היחידים שיכולים לעזור לי הם האחים הגדולים שלי, אמנואל ואנדריה. שש שנים של סבל, אני לא רוצה לזכר. זאת הייתה תקופת נהדרת. היינו ביער, שיחקנו ברובין הוד. לי היה כיף בשואה. אנחנו בפליריצ'ו. אנחנו מפליריצ'ו, עולים לקונסומה, יורדים לפונטה סיירה, ניקח את הכביש הזה ונרד ככה וככה וככה. פנטסטי. נמשיך כאן לפטפט, אז נאכל ארוחת צהריים בבית. מוצרלה, פסטה, סלסה די פומודורו, פרמידה עם פצ'ו די פרמיג'אנו, עם פצ'ו די פקורינו. בליסימו. מה היא אמרה? שאנחנו קונים ממנו או שמואל? לא זוכר. כדאי ללכת משם או משם? יש דברים שאחרי 70 שנה אני לא מבין. רוטפים אחרינו, תחנה אחרי תחנה, והם עשויים להגיע הנה כל רגע, ואנחנו חייבים לברוח. פה, חזרה! פה? אסור היה לצעוק ואסור היה לבכות. אז עכשיו אני פה פעם ראשונה צועק, כי מרשים לי ומותר לי. בובי, אני לא יודע למה, אני לא אעשה לעצמי פסיכואנליזה. זה נורא מפריע לי שאתה צועק פה ביער הזה. טוב, אז אני לא אצעק. זה יהיה נס אם נמצא את זה. אנחנו סומכים על ניסים, מהממיות.